עד סוף ספירת העומר, לא נשאר עוד כל כך הרבה, ספרנו הרגע 5 ו-20 יום, שזה ממש האמצע, אז אנחנו ממש באמצע הספירה, ואני מקווה בשבועות שנשארו לנו מתוך השבעה שבועות, נשארו לנו עוד 3 מפגשים, אני ארצה לדבר בהם על משמעות ספירת העומר, כמו שחכמים ובמהלך הדורות, כמו שהיא קיבלה את האופי שלה, של משמעות ספירת העומר, שהיא העובדה שלא נהגו כבוד, שלא נהגו כבוד זה בזה. אז זה הדבר שעליו אני ארצה בעזרת השם לדבר. ואנחנו ננסה לראות את זה מזוויות שונות. אני מקווה השבוע לדבר על מה קרה שם עם תלמידי רבי עקיבא, נציג כמה אפשרויות, כמה הבנות לעניין הזה עם תלמידי רבי עקיבא, ואני מקווה בשבוע הבא בעזרת השם לדבר על מקרה מפורסם הפוך שנהגו כבוד זה בזה. אני מקווה בעזרת השם לדבר על היחס בין רבי יוסף קארו לבין הרימה, סיפור מאוד מעניין מבחינה היסטורית מה שקרה שם, וזה יהיה סוג של תיקון שנדבר עליו. ואז בשיעור האחרון שאני מקווה לעשות בסדרה של הנושא הזה, אז אני מקווה לדבר בעזרת השם על תפיסת הכיבוד ההדדי אצל הרב קוק, ואיך שהדבר הזה יכול להשליך על החיים שלנו ביחד במדינת ישראל. זה הסילבוס, כן, זה התוכנית שלנו בעזרת השם לשלושת המפגשים. אז יש לנו הרבה על הצלחת, זה הרבה מאוד, יש לי שאיפות גבוהות פה, אני מקווה שנצליח לעמוד, שאני אצליח לעמוד בשאיפות האלה בחסדי השם, בעזרת השם. אז אנחנו מתחילים עם סיפורם של תלמידי רבי עקיבא, וכך נאמר בגמרא במסכת יבמות, דף סמך ב', עמוד א', במקור הראשון לפניכם. בבוקר זרע את זרעך, ולערב אל תנח ידיך, כי אינך יודע איזה יכשר, הזה או זה, ואם שניהם כאחד, טובים. זאת אומרת, הגמרא מצטטת פה את הפסוק מספר קהלת, ששם שלמה המלך מציע לנו הצעה. גם אחרי שהתחלנו לזרוע פעם אחת, אתה לא יודע באמת, הזרע יועיל, לא יועיל, או תזרע עוד הפעם. עכשיו, הגמרא במסכת יבמות מביאה את זה בעיקר בהקשר של לידת ילדים. כלומר, גם אם כבר יש לך ילדים, אפילו קיימת מצוות פריאה ורבייה, יש לך בן ובת, בכל זאת, הגמרא אומרת, אם יש באפשרותך כמובן, עדיף לא לדוד. צריך גם לזכור שחזל מדברים בזמן שבו תמותת ילדים הייתה דבר בסיכון גבוה מאוד, לא עלינו, ואיזה מקרים, לא לפני, חזל מדברים לפני 2,000 שנה, אבל כמובן אנחנו יודעים את זה גם לפני 150 שנה, הרבה אנשים פה אם ישאלו את הסבים והסבתות שלהם, או אם יש להם עדיין מידע במשפחות של הסבים והסבתות שלהם, אז לפני ההתפתחות של הרפואה המודרנית, זה היה מאוד נפוץ. אדם היה יולד, אישה הייתה יולדת 10 ילדים, 6 היו מגיעים לבגרות. זה נחשב מספרים בסך הכל סבירים, 7. היום זה כאב לב אדיר להגיד דבר כזה, אבל בזמנם זה היה דבר נפוץ. ילדים היו מתים בגילאים צעירים, לא עלינו, לא היה, הרפואה לא הייתה מפותחת, אם ילד לא היה יונק כמו שצריך, לא היה תחליף חלב, היום יש תחליף חלב, לא היה תחליף חלב, ילד לא יונק כמו שצריך, אם להורים יש כסף לשלם עבור מינקת, אז הילד ישרוד, ואם אין להם כסף לשלם על מינקת, טוב, לא עלינו, כן, זה סיפורים נוראים, אבל אלה הדברים שהיו, ילד מקבל שפעת, מקבל איזושהי מחלה אחרת, אין אנטיביוטיקה, אין שום דבר, קורה מה שקורה, בסדר? אז לכן, ההצעה הייתה, אינך יודע איזה יכשר, אתה לא יודע מה יצליח, תזרע בערב, תזרע בבוקר, טוב. אבל הגמרא, רבי עקיבא אומר, למד תורה בילדותו, ילמד תורה בזקנותו. זה פחות מעניין את רבי עקיבא, כי רבי עקיבא בעצמו, אתם יודעים, לא למד תורה בילדותו. לכן רבי עקיבא מיד ממשיך, היו לו תלמידים בילדותו, יהיו לו תלמידים בזקנותו. גם מי שלימד פעם אחת תלמידים, יש לו תלמידים, שלא יגיד, טוב, אני יכול עכשיו לפרוש לפנסיה, כן, והתלמידים שלי, הם ימשיכו את הדרך. גם אם לימדת, כן, זרע זרעך בבוקר, ולערב אל תנח ידיך. תמשיך ללמד תלמידים. למה? כי אינך יודע איזה מהם יכשר. אתה לא יודע מה יקרה לתלמידים הראשונים או לתלמידים האחרונים. אמרו, 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא. 12,000 חברותות, זאת אומרת, 24,000 תלמידים. מגבת ועד אנטיפרס. לא ידוע בדיוק, המקומות האלה יכול להיות, יש קיבוץ היום שם גבת, גבע, בצפון,
יש, אנחנו מכירים את מבצר אנטיפרס ליד ראש העין, אבל יכול להיות שזה מקומות אחרים, לא משנה לנו כל כך. מכל מקום היה לו איזה פריסה, כן, היה רשת מוסדות רבי עקיבא, עם ישיבות ובתי מדרש ובתי ספר, ובטח היה רשת שלמה, כן, כמו שנהוג. וכולם מתו בפרק אחד, כלומר בזמן קצר אחד, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה, והיה העולם שמם. 24 אלף תלמידים מתים בזמן קצר. ומה הסיבה? אומרת הגמרא, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה. עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום, אז לכן הוא אומר, אל תסמוך רק על מה שלימדת כשהיית צעיר. עכשיו, מה זה צעיר? רבי עקיבא התחיל בעצמו ללמוד בגיל 40. אתם זוכרים את הסיפור, עוד 24 שנה, נכון? 12 שנה ועוד 12 שנה, אחרי 24 שנה יש לו 24 אלף תלמידים. אז זה בגיל 65. הוא לימד אותם, אחרי זה מתפזרו. באיזה גיל הוא היה כשהם כולם נפטרו? נניח 70? אוקיי? אז בגיל 70 רבי עקיבא אומר לעצמו, עכשיו, יכול להגיד, שמו רבותיי, עשיתי את כל מה שאכלתי, אני בגיל 70, אני כבר בפנסיה, שמישהו אחר יעמיד את עולם התורה. רבי עקיבא אומר, לא, לא, לא. למד תורה, לימד תורה בילדותו, ימשיך ללמד תורה בזקנותו. והלך אצל רבותינו שבדרום, ושנאה להם, רבי מאיר, רבי יהודה, רבי יוסי, רבי שמעון, רבי אלעזר בן שמוע. פה יש 5 תלמידים, נראה מקורות אחרים יש בהם 7 תלמידים. זה לא כזה משנה. והם העמידו תורה אותה שעה. היה העולם שמם, והתלמידים החדשים העמידו את התורה. אז בהתחלה רבי עקיבא הלך על הכמות נגיד, היה לו 24 אלף תלמידים, אבל הם לא נהגו כבוד זה בזה. נענשו ומתו כולם, נפטרו כולם בזמן אחד. גמרא אומרת, כולם מתו מפסח ועד עצרת. פסח ועד עצרת זה ספירת העומר, נכון? פסח עד שבועות, זה ספירת העומר. לכן אנחנו נוהגים את מנהגי האבלות בזמן ספירת העומר. ולכן צריך ללמד את התלמידים החדשים. אמר רב חמא בר אבא ואיתמר רבי חייא בר אבין, כולם מתו מיתה רעה. הם לא נפטרו מזקנה, אפשר להבין את זה, כן? מה זה מיתה רעה? מה היא? אמר רב נחמן, אסקרה. אסקרה זה מגפה שהשם האחר שלה זה דיפיטריה. זה מחלה, זה מוות מאוד מאוד קשה. תראו פה את מקור ב', מסכת שבת דף למד ג'. כשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, ומי היו שם? רבי יהודה, רבי אלעזר ברבי יוסי ורבי שמעון. אתם רואים שלפחות 2 מהחכמים הם מהתלמידים השניים של רבי עקיבא. נכון, רבי יהודה ורבי שמעון הם מהתלמידים השניים של רבי עקיבא. ונשאלה שאלה זו בפניהם, מכה זו, כלומר אסקרה, מפני מה מתחילה בבני המעיים וגומרת בפה? לאט לאט נבנית הליכה עד שהאדם נחנק. כן, דיפיטריה. זה מוות מאוד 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 נוראי. נענה רבי יהודה ורבי אלעזר, ראש המדברים בכל מקום, ואמר, אף על פי שכליות יועצות בלב מבין ולשון מחתך, הפה הוא זה שגומר. זאת אומרת, כשאדם מדבר לשון הרע, אז הדיבור מתחיל מבפנים, נכון? הוא חושב על זה, זה עולה, זה יוצא החוצה, אבל בסופו של דבר איפה זה מתבטא? בפה. ולכן העונש על לשון הרע זה אסקרה, זה מוות שפוגע בפה, והגמרא במקום, באותו מקום, בכמה שורות לפני זה, היא אומרת שזה מלשון לסקור, לסחור, לשון סגר, כמו סכר. כן, שזה מחלה שסוחרת לאדם את קנה הנשימה, סוחרת לו את יכולת, סוגרת לו את יכולת הדיבור. אז אנחנו רואים מהמדרשים האלה שהמוות שלהם היה קשור באמת ליחס שלהם אחד לשני. עכשיו, כל אחד שקורא את זה, שאומר, איך זה יכול להיות? כל התלמידים של רבי עקיבא היו במצב כזה שהם לא נהגו כבוד זה בזה? רבי עקיבא שאמר שזה כלל גדול בתורה, ואהבת לרעך כמוך? אז אוקיי, אז אולי הוא חשב על זה רק אחרי, כן, שהם נפטרו, אבל עדיין, הם היו התלמידים של רבי עקיבא, איך יכול להיות שזה היה המצב? או, ושאלה שנייה, מה זה אומר בדיוק לא נהגו כבוד זה בזה? אנחנו מכירים, בסך הכל, לא מעט
סליחה, לא הרבה, לפני המוות של תלמידי רבי עקיבא. מתי זה המוות של תלמידי רבי עקיבא? אנחנו מדברים על אזור שנת 130, זה פחות או יותר, מבחינת התיארוך. אז בערך 70 שנה לפני זה, פחות, 60 שנה לפני זה, מה קורה? חורבן הבית, חורבן הבית. חז"ל אומרים, למה נחרב בית שני? שהיו שונאים, שנאת חינם. האם שנאת חינם ולא נהגו כבוד זה בזה זה אותו דבר? אני חושב שלא. יש הבדל בין שנאה לבין לא לכבד. זה אפילו כמעט הפוך. אם אני שונא מישהו, למה אני שונא אותו? כי אני חושב שהוא מישהו חשוב, נכון? אני חושב שהוא מישהו משמעותי, ולכן אני שונא אותו, למה? כי הוא מאיים עליי. מי שלא מאיים עליי, מי שאני חושב שהוא לא חשוב, אני לא שונא אותו, אין לי אנרגיה כדי לשנוא אותו. לא לכבד מישהו זה משהו אחר מלשנוא. לא לכבד מישהו זה להגיד, האדם הזה הוא לא רציני, הוא חסר משמעות. זה לזלזל. תראו את המדרש בקהלת רבה, הפעם, זה אותו סיפור, אבל הפעם מהפה של רבי עקיבא בעצמו. רבי עקיבא אומר, 12,000 תלמידים היו לי, פה זה לא 12,000 זוגות, אלא 12,000 תלמידים, זה מספר בכל אופן גבוה. 12,000 תלמידים היו לי, מגבת ועד אנטיפרס, וכולם מתו בחיי. כלומר, בזמן, מה היה אמור להיות? מה בדרך כלל? הרב נפטר והתלמידים נשארים. אומר רבי עקיבא, כל התלמידים מתו בחיי. בין פסח לעצרת, ובסוף העמידו לי שבעה, בסוף הצלחתי ללמד שבעה תלמידים, ואלו הם, רבי יהודה ורבי נחמיה ורבי מאיר ורבי יוסי ורבי שמעון בן יוחאי ורבי אליעזר, בנו של רבי יוסי הגלילי ורבי יוחנן הסנדלר. אמר להם, עכשיו תראו מה רבי עקיבא אמר לתלמידים החדשים, הראשונים לא מתו אלא מפני שהייתה עיניהם צרה בתורה זה לזה. אתם לא תהיו כן. מיד עמדו ומילאו כל ארץ ישראל תורה. אז זה ניסוח יותר מדויק. מה זאת אומרת לא נהגו כבוד? הייתה עיניהם צרה בתורה זה לזה. מה זה אומר? הייתה עיניהם צרה בתורה זה לזה. מה זה עין צרה בתורה? מה המשמעות של הביטוי הזה? מה קרה שם? אז אני רוצה להזכיר לנו כמה דברים שאנחנו יודעים על התלמידים של רבי עקיבא. בוא נספר. סיפור אחד אנחנו מכירים, שאתם זוכרים שרבי עקיבא חוזר בחזרה לרחל אחרי 24 שנה, והוא חוזר עם 24,000 תלמידים. ואז רחל יוצאת לקראתו, נכון? והיא רוצה לרוץ אליו. אז מה, התלמידים לא מזהים אותה, אז מה הם עושים? חושב שהם דוחפים אותה. הם אומרים לה, סורי אישה, כן? תלכי מכאן. מה? עכשיו, אז הוא אומר להם, אל תגרשו אותה, כי שלי ושלכם, שלה הוא. כן, זאת אומרת, זה שאני אכלתי ללכת וללמד אתכם, כן, זה שאני יכול לשבת כאן ב9:15, ומישהי אחרת מטפלת בילדים, נכון? אשתי מטפלת בילדים, אז מה זה אומר שהתורה שאני יכול ללמד, מה שאתם לומדים, זה בזכות פנינה. אז אומר רבי עקיבא, אותו דבר, להביל ביני לבינו, אבל כן, אומר רבי עקיבא, אותו הרעיון, בזכות מה אני אכלתי ללמוד וללמד אתכם, בזכות זה שרחל אמרה לי, אנחנו מתחתים רק אם אתה הולך ללמוד תורה, והיא נשארה בבית בזמן שאני הלכתי, והיא טיפלה בילדים, היא טיפלה בהכל, היא טיפלה בבית, בזמן שאני לא הייתי. אוקיי, אז באמת זה מאוד יפה. אבל בוא נחשוב רגע על התלמידים. בוא נגיד שזה לא הייתה אשתו של רבי עקיבא. מה יש בתנועה הזאת של לזרוק אישה, רואים עליה שהיא ענייה, נכון, הבגדים שלה, הגמרא אומרת שהיו בגדים של עניים, כי לא היה לה כסף, מאיפה יהיה לה כסף? בעלה לא נמצא בבית. כשהיא רצתה לצאת לקראתו, השכנות רצו לתרום לבגדים אחרים, היא אמרה להם, יודע צדיק נפש בהמתו. כוונה להגיד, זה הבגדים שלי שהוא מקיא, אני אגיע פתאום מזה בגדים מגונדרים, הוא גם לא ידע מי אני. אז עכשיו, אם זה המציאות, כן, אם זה המצב שעליו אנחנו מדברים, אז תחשבו על רבי עקיבא, תחשבו על התלמידים של רבי עקיבא, שרואים איזה אישה ענייה, עם בגדים לא מפוארים, אז מה התגובה שלהם? בעצם תגובה מזלזלת. מה אולי היינו מצפים שתלמיד חכם יעשה, שהוא רואה אישה מסכנה שרצה לרב, תן לה להתקרב אליו, נכון, תן לה, תכבד אותה. וכשהוא רוצה לשכנע אותם לכבד אותה, אז מה הוא אומר להם?
הוא לא אומר להם, תראו, יש פה מישהי, צריך לכבד, צריך לכבד כל אדם, כן, איזה מין, ואהבת לרעך כמוך. זה לא מה שהוא אומר להם. אלא מה הוא אומר להם? כשהוא רוצה לשכנע אותו, כנראה גם הוא מכיר אותם. אומר להם, אתם יודעים, לא צריך לכבד אותה? כי התורה של כולנו, זה בזכותה. זאת אומרת, מה התלמידים האלה מחשיבים? הם מחשיבים רק שאלה אחת, נכון? את השאלה של, איך אנחנו מתקדמים בתורה? זו שאלה מאוד יפה, אבל מה קורה כשזו כל השאלה שיש בעולם שלך? שהשאלה היחידה זה כמה תורה למדת. אז אם את איזו אישה ענייה, אז מה את? לא, זה אומר, זה בסדר. גם אותה צריך, נכון? גם בזכותה יש לנו תורה. בואו נראה עוד סיפור. מאוד מאוד מעניין. אני מדלג רגע למקור ו'. אחרי זה נחזור אחורה. אני רציתי להגיד שאם אין לך תורה, אתה לא שווה כלום. בעצם זה מה שהתלמידים חושבים, נכון? ככה זה נראה. האישה הזאת מגיעה, ומי את? אני רוצה לראות לכם עוד דבר מאוד מעניין על התלמידים האלה. משנה במנחות סמכת עמוד ב', אני לא אכנס לכל פרטי ההלכה פה, כי אם נעשה את זה, אז פשוט ייקח לנו יותר מדי זמן. אז אני רק רוצה שנראה את סיפור המסגרת. טוב, יש לנו, תדלגו ישר לגמרא. אני מסמן לאנשים בזום, איפה זה הגמרא, בסדר? יתיב רבי טרפון וקקשי עלי. כן, ישב רבי טרפון. רבי טרפון היה מבוגר מרבי עקיבא. אז רבי טרפון הוא מבוגר מרבי עקיבא, והוא היה קשה לו. מה בין קודם לעומר לקודם לשתי אלה? היה לו איזו שאלה. שוב, אני לא נכנס לשאלה. אמר לפניו יהודה בר נחמיה. יש פה איזה מישהו, אנחנו לא מכירים אותו, הוא לא מופיע חוץ מזה בשס. תכף נראה מה קרה לו, נבין למה הוא לא מופיע. ומה יהודה בן נחמיה? יש לו תשובה. לא אם אמרת קודם לעומר שכן לא הותר מכללו אצל אדיוט, אמר קודם לשתי הלחם שהותר מכללו אצל אדיוט. עוד פעם, אני מתנצל, אני לא מסביר את זה בגלל קוצר הזמן. אבל יש לו, תראו, זה, הרב בכיתה אומר, תשמעו, תלמידים, יש שאלה שאני לא יודע להסביר. אוקיי, קורה. רבי טרפון היה אדם הגון וצנוע, וכשהוא לא ידע משהו, הוא אמר, אני לא יודע. תלמיד צעיר מבריק, מצביע, נותן תשובה פגז. נותן תשובה מצוינת. טוב, מצוין. שתק רבי טרפון, רבי טרפון קצת התבייש. כי הוא הרב הגדול, והנה הוא לא ידע את התשובה, ואיזה תלמיד צעיר, בחור בן 20, כן, מצביע ונותן את התשובה. שתק רבי טרפון, צהבו פניו של רבי יהודה בן נחמיה. אז הבחור הצעיר, רבי יהודה בן נחמיה, זה איך, מאוזן לאוזן. מה רע? תגידו, אוקיי, בחור, מה יש? בחור ענה על שאלה, בכיתה שלי בחור ענה על שאלה, אני אשמח, אני אגיד כל הכבוד. אבל היה שם סיטואציה שאתה רואה של רבי טרפון, זה לא נעים. לא, גם אני הייתי פעמים בשיעורים כאלה. שהרב אמר איזה משהו, מצביע תלמיד, שואל איזה שאלה, מסתבר שמה שהרב אמר, לא מתאים, לא נכון, פרשנות לא נכונה, קורה, קורה. מה התלמיד עושה כשזה קורה? האם התלמיד מצטער בצערו של הרב, לא מצטער, לפחות חושב לעצמו איך הם מתרצים אולי בשביל הרב, כשהתלמיד הקשים את החלום שלו, הנה הצלחתי, להראות כמה אני חכם יותר מהרב מול כולם. לא, אבל הוא ענה תשובה על שאלה שרבי טרפון לא ידע, ורבי טרפון התבייש, כנראה, ויהודה בן נחמיה צוהב, כן, זורח, כמו השמש, צהוב. כן, אמר לו רבי עקיבא, יהודה, צהבו פניך שהשבת את זקן? אתה כל כך שמח? כי הצלחת להכניס לרבי טרפון? תמהני אם תאריך ימים. תראו, זה ביטוי חריף מאוד. רבי עקיבא אומר לתלמיד שלו, אתה בחור בן 20, אתה שמח שהצלחת לבייש זקן, בוא נראה לאיזה גיל אתה תגיע. וואו. אמר רבי יהודה ברבי אילאי, שרבי יהודה ברבי אילאי, אתם זוכרים, זה התלמיד מדור 2. כלומר, התלמיד מדור 1 זה יהודה בן נחמיה, אחד מ-24,000, אני אחד מהמוצלחים. התלמיד מדור 2 זה רבי יהודה ברבי אילאי, זה מי שעכשיו מדבר. אמר, אותו הפרק פרוס הפסח היה. זה היה בתקופה שלפני פסח.
שימו לב לתאריכים, זה חשוב. כלומר, מתי קרה הסיפור הזה? לפני פסח, שזה מאוד הגיוני, כי אומנם לא נכנסנו פה לפרטי ההלכה, אבל שמתם לב שזה עוסק בקורבן מנחת העומר ובשתי הלחם, זה הקורבנות של פסח ושל שבועות. אז אותו הפרק פרס הפסח היה. כשעליתי לעצרת, אחרי זה הגעתי לבקר את רבי עקיבא בשבועות, שאלתי, איפה יהודה בן נחמיה? יהודה בן נחמיה איכנו? אמרו לי, נפטר והלך לו. עכשיו, זה לשון עדינה. אפשר להגיד, נפטר והלך לו, מה הכוונה? הלך הביתה. אבל כמובן שאנחנו כבר יודעים מה קרה, הרי בין פסח לשבועות. נפטר והלך לו, זה נפטר. והלך. הלך לעולמו. אז הנה סיפור מפורש בגמרא. איך נראה עינו צרה בתורתו של חברו? זה סיפור בעצם, וזה דבר נקודה מאוד חשובה, זה מה שנקרא היום תחרותיות ומצוינות בלימוד. זה מה, נכון? זה מה שיש פה. יש פה תלמיד ששואף למצוינות. טוב, תגיד, שאיפה למצוינות, זה אנחנו מחנכים לזה, נכון? אבל איך אתה עושה את זה? כשאתה שואף למצוינות, האם אתה שואף לזה ואתה שואף להרים את כולם ביחד איתך, או שאינך צרה, איך אתה תראה שאתה מצוין? עם כל השאר, נכון, שותקים, ואם גם המורה שותק, וואו. עכשיו, למה זה קורה לתלמידים של רבי עקיבא? זאת נקודה מאוד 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 חשובה. למה זה קורה, רבי עקיבא לא המציא את התורה, כן, היה לפניו, הרבה דורות. למה זה קורה, למה התחרותיות הקיצונית הזאת באה לידי ביטוי דווקא אצל רבי עקיבא? פה יש נקודה מאוד חשובה להבין על רבי עקיבא ועל האופן שבו רבי עקיבא לומד. יש שתי דרכי לימוד, בגדול, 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 כן, ממש בצורה הכי גסה. יש לימוד שהוא לימוד שבו תלמיד מקבל מהרב ומעביר לדור הבא. כן, זה לימוד של מסורת. אתה מלמד אותי, אני קולט, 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 ומה התפקיד שלי? להעביר לדור הבא. עכשיו, זה לימוד שיש בו יחסית הרבה צניעות, נכון? כי מה צריך לעשות? להבין, אני כלום, אני לא ממציא כלום, אני לא מחדש כלום, אני לא חושב על כלום, מה התפקיד שלי? להיות צינור. נדע. זה לא רבי עקיבא. זה, כדי להיות אחד כזה, צריך להתחיל ללמוד בגיל צעיר, כשהזיכרון עובד טוב, נכון? ואתה קולט הכל בגיל צעיר, ואחרי זה אתה שופך הכל. רבי עקיבא לא עבד ככה. תראו את מקור, אני חוזר עכשיו אחורה, למקור ד' הסיפור על תחילתו של רבי עקיבא. אז כולנו יודעים, הוא התחתן עם רחל, היא שלחה אותו ללמוד, הוא לא רצה כי הוא חשב שהוא לא יצליח, ואז הוא ראה את המים שנשפחים על האבן, נכון, אמר, אם המים יכולים לחדור את האבן, אז גם התורה יכולה לחדור את הלב שלו. מקסים. אבל מה ההמשך של הסיפור? זה לא מספיק רק להיות רעיון רומנטי כזה, אני יכול ללמוד. צריך גם ללכת ללמוד. הלך וישב אצל רבי אליעזר ורבי יהושע. אמר להם, רבותיי, פיתחו לי את המשנה, כיוון שאמרו לו הלכה אחת, כי אני במקור ד', כיוון שאמרו לו הלכה אחת, הלך וישב לו בינו לבין עצמו. אמר, א' זו למה נכתבה, ב' זו למה נכתבה, הדבר זה למה נאמר, חזר ושאלן ועמידן בדברים. לרבי עקיבא יש את היתרון הגדול של חוזרים בתשובה. מה היתרון הגדול של חוזרים בתשובה? מי שגדל ובגיל 6 התחיל, 5 התחיל ללמד אותו תורה, ו-6 התחיל ללמוד משנה, ו-10 התחיל ללמוד גמרא. הוא לא שואל שאלות, הוא רגיל איזה מילד. מצד אחד הוא יכול לדעת הרבה, הוא קלט הרבה כשהוא היה צעיר, אבל הוא מפספס המון דברים. הוא לא שואל שאלות, כי ככה הגמרא עובדת, מה זאת אומרת? ככה תמיד לימדו אותי. מגיע בן אדם בגיל 40, פתאום אתה אומר לו, ככה הגמרא אומרת. למה הגמרא אומרת ככה? מה זה למה? ככה הגמרא, כי ככה, נכון? יצא לכם פעם כזה, כי ככה, ככה זה. לא, לא ככה זה. לא ככה זה. אדם מתפלל מגיל 7, אז הוא מתפלל, הוא קודם לומד להגיד, ורק אחרי זה בכלל מבין מה המשמעות. אז חצי מהדברים הוא לא יודע מה המשמעות. אבל אדם מגיע בגיל 40, ומתחילים אותו ללמד אותו להתפלל, אומר, לא, לא, שנייה, מה כתוב כאן? אני רוצה להבין. ילד בגיל 6, אתה מלמד אותו להגיד את המילים, אבל אדם בגיל 40 לא מוכן שתלמד אותו להגיד את המילים. אני יודע, בתור מלמד, שללמד אנשים שלא למדו בגיל צעיר, הרבה פעמים זה הרבה יותר מעניין מאשר ללמד אנשים שלמדו בגיל צעיר. כי השאלות של האנשים שבאים עכשיו ללמוד, הם באים ממקום אחר לגמרי. השאלות הרבה יותר יצירתיות, הרבה יותר פוריות. זה הרבה יותר מקדם את הלימוד.
זה רבי עקיבא. רבי עקיבא, ואז, נכון, עכשיו שימו לב מה כתוב פה, חזר ושאלן, ראית מה כתוב? והעמידן בדברים. מה זה העמידן? מה זה אומר העמידן? גרם להם לעמוד, כלומר גרם להם לשתוק. בעצם רבי עקיבא עשה בדיוק את מה שעשה יהודה בן נחמיה, נכון? כי הוא הפעיל, היום היינו אומרים, צריך להיזהר עם מה שאני אומר עכשיו, אבל היינו אומרים לימוד ביקורתי. זאת אומרת, הוא לא צינור רק שמעביר, אתה מלמד אותו, הוא שואל, תגיד לי, למה זה, למה כתוב פה א', למה כתוב פה, זה מה שקרה, זה מה שרגע קרה, לא אמרת, המדרש, עבוד רבי נתן, למה כתוב פה א', הוא שואל שאלות, שאלות טובות, הרבנים שלו, אני לא יודע. אוקיי, אז הוא מתחיל לחשוב על זה. זה בדיוק מה שיהודה בן נחמיה עשה. ככה הוא מלמד את התלמידים שלו. רבי עקיבא, הוא לא המציא לימוד תורה, היה לימוד תורה גם לפניו. אבל רבי עקיבא פיתח את הדרשנות, לדרוש בלימוד, לשאול שאלות. זה רבי עקיבא. אתם מכירים בטח את המדרש על משה רבינו, נכון, שעולה לשמיים, והקדוש ברוך הוא קושר כתרים על האותיות של התורה, אז משה רבינו, למה אתה עושה את זה? מה זה משנה הכתרים האלה, כן? כל התגים. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, יש בן אדם אחד שנקרא עקיבא בן יוסף, והוא עומד לדרוש מכל תג תילי תילים של הנחות, גמרא הלכות, גמרא מסכת מנחות, דף כ"ט. ואז משה רבינו אומר, אני רוצה לראות את זה. אז הוא שולח אותו לבית מדרש של רבי עקיבא, ומשה רבינו יושב בשיעור שם, והוא לא מבין כלום. משה רבינו לא מבין. עד ששואלים את התלמידים, שואלים את רבי עקיבא, תגיד לי, איפה אתה אומר את כל זה? עקיבא אומר להם, הלכה למשה מסיני. כלומר, כל מה שאני אומר זה פיתוח של מה שמשה רבינו קיבל בסיני. ואז משה רבינו נרגע. אז רבי עקיבא יש לו, הוא יכולת יצירתית. הוא שואף להבין, יש לו ביקורתיות. לא ביקורתיות כמו שאומרים היום, ביקורת המקרא, ביקורת התלמוד. ביקורתיות אני מכוון לימוד, אין למדנות. מקושייה, תשובה. והוא מוכן לשאול את הרב שאלה שהרב לא ידע לענות. אבל השאלה איך אתה עושה את זה. נכון? וזאת הנקודה, נהגו כבוד או לא נהגו כבוד. אתה עושה את זה כדי להראות כמה אתה חכם, וכמה אתה למדן, וכמה אתה נהדר. זה נקרא עינך צרה בתורה של השני. או שאתה עושה זה כמו רבי עקיבא, כי אתה באמת רוצה להבין. עכשיו, אתם אומרים שרבי עקיבא ניסה לחנה, הוא ניסה להגיד להם. אבל צריך להודות על האמת. בשיטת הלימוד הזאת, יש איזשהו מלכודת, איזשהו אתגר. אנחנו מכירים את זה. אנחנו מכירים את זה היום במערכות החינוך שלנו. כי יש כל הזמן מתח בין שאיפה למצוינות, לבין לנסות להפוך את הילדים, את התלמידים, לא משנה, את החניכים, למאוחדים. כי כשאתה שואף למצוינות, מה אתה מנסה להגיד? טוב, כל אחד, אתה תהיה הכי טוב, נכון? אתה עושה מבחנים, אתה מפרסם את הציונים. למה אתה מפרסם את הציונים? שכל אחד ידע איפה הוא מול החברים שלו. זה כשאתה רוצה לחנך לשאיפה למצוינות. כשאתה רוצה לחנך, אבל לאחדות, לגיבוש, אתה אומר למצטיין, אל תלמד לבד, תלמד עם הכי חלש, תעזור. שנייה, אבל אם אני המצטיין, ואתה שולח אותי ללמוד עם הכי חלש, אז מה יקרה לי? אז בעולם האידיאלי, אז אני אלמד אותו, ומזה אני אהיה עוד יותר טוב. אז זה באמת מאוד נחמד בסיפורים. בחיים זה לא עובד ככה. בסדר, אם אני אשלח את הכי חזק ללמוד עם הכי חלש, אז הכי חלש ירוויח הרבה, כי החזק ילמד אותו, החזק לא ירוויח כמעט. הכללתי, בסדר, לפעמים זה כן עובד. אבל הרבה פעמים, מה שאמרתי עכשיו, אנחנו מנסים את זה לא מעט גם בישיבה, זה המציאות. יש הקרבה. כשאתה שולח את הבחור החזק ללמוד עם החלש, הוא מלמד אותו, הוא מרוויח מזה בבחינת המידות שלו, בבחינת הלמדנות שלו, הוא לא מרוויח מזה. אבל אוקיי, שאלה היא למה אתה מחנך? למה אתה שואף? איך אתה מאזן בין הרצון למצוינות, ששם אתה מסתכל על השפיץ, של השפיץ, החמישה אחוזים של הכיתה הכי טובים, זה שם, האם אתה מכוון אליהם? אז אומר, לא, אני מכוון לכלל התלמידים, אוקיי, וזה כמו מיטת סדום, כי אתה תחתוך את הראש של התלמידים המצטיינים, אוקיי, אין מה לעשות, אני רוצה לכוון ל-80 אחוז. זה דילמה חינוכית קשה, שכל מורה בכיתה הטרוגנית, הוא עומד מולה. ורבי עקיבא, הוא הרב של המצטיינים, זה מה שהוא מלמד, חשיבה ביקורתית, לשאול שאלות, להקשות קושיות, זה נהדר, אנחנו כולנו שואפים לזה, חותרים לזה, אבל מה קורה כשהתלמידים לא מוכנים לזה, או
כשהעמידות של התלמידים לא מספיק טובות. זה מוביל למה שראינו מקודם, נכון? הנה, הוא, היי, הצלחתי לענות תשובה בכיתה. אף אחד לא ידע לנו, הרב לא ידע. מבחינת מידות זה אמירה מאוד בעייתית. מאוד מאוד בעייתית. עד כאן ראינו כיוון אחד. אני רוצה את הכיוון הזה עכשיו, שדיברנו עד עכשיו על לימוד תורה, להכליל אותו קצת, לעשות אותו יותר בגדול. במקור זין פה, באיגרת רב שריר הגאון, כתוב דבר מאוד מעניין. הוא מסר, כן, זה איגרת רב שריר הגאון, זה מכתב ששלח רב שריר הגאון. רב שריר הגאון חי באזור שנת 900, בסדר, או 1000, אני לא זוכר בדיוק, רגע, באזור שנת 900, אני חושב, ושלחו לו מקירואן, זה עיר בצפון אפריקה, שהוא ישב בבבל, כן, הוא ישב בישיבות בבבל, 400 שנה אחרי חתימת התלמוד. שלחו לו שאלה, תספר לנו על ההיסטוריה של התורה שבעל פה. פתאום מישהו בשנת 900 נזכר לשאול, כן, איך עשו את המשנה, איך עשו את הגמרא. הוא אומר לו, רב שריר הגאון, אין לי בעיה, יש אצלי ספרי זיכרונות, כלומר ספרי דברי הימים כאלה, אני אכתוב לך. עכשיו, אם לא היו שואלים אותו ואולי היה כותב את זה, לא היו יודעים כלום מכל זה היום. והוא כותב לו היסטוריה בערך מתחילת תקופת הזוגות ועד הזמן שלו. זה איגרת מדהימה, אולי פעם, אני לא פרופסור להיסטוריה, אבל אולי פעם נלמד את זה, כי זה פחות קצת לימוד תורה, אבל זה כן מלמד על ההיסטוריה של התורה שבעל פה. והוא מספר גם את הסיפור של תלמידים של רבי עקיבא, עם הבדל קטן. שימו לב מה הוא כותב. הוא מסר, מקור זין, הוא מסר רבי עקיבא את עצמו להריגה. מי הרג את רבי עקיבא כמובן? הרומאים. מתי הם הרגו אותו? מה רבי עקיבא עשה? אנחנו יודעים, הוא תמך במרד בר כוכבא. נכון, הם תפסו אותו אחרי מרד בר כוכבא והרגו אותו. כן, סליחה. אז בואו נמשיך פה בגרת רב שריר הגאון. הוא מסר רבי עקיבא את עצמו להריגה, אחר שנפטר רבי יוסי בן קיספא. ונהרג רבי חנינא בן תרדיון, נכון? 10 הרוגי מלכות. ונתמעתה חוכמה אחריהם. והעמיד רבי עקיבא תלמידים הרבה, זה הסיפור של 24,000 תלמידים, ואומר על זה רב שריר הגאון, הוא לא אומר אסכרה, הוא לא אומר מגפה, אלא מה הוא אומר? הווי שמדה על התלמידים של רבי עקיבא. הוא מביא את הסיפור שהיו סומכים ישראל על התלמידים שניים של רבי עקיבא. כמו שאמרו חכמים, 12,000 תלמידים עלו לרבי עקיבא, מגבעת ועד אנטיפס, וכולם מתו מפסח ועד עצרת. הוא אומר, ממה מתו התלמידים של רבי עקיבא? מה זה שמד? שמד זה לא אסכרה. שמד זה לא מגפה. שמד זה המלחמה של הרומאים ביהודים. בעצם, רב שריר הגאון אומר, ממה נהרגו התלמידים האלה של רבי עקיבא? רבי עקיבא תמך במרד, נכון? רבי עקיבא, תראו את המקור, מקור הבא, מקור חטא. אמר רבי שמעון בן יוחאי, עקיבא רבי היה דורש, דרך כוכב מיעקב, דרך כוסבא מיעקב, בר כוכבא, זה המשיח. רבי עקיבא כשהיה רואה את בר כוכבא, את בר כוסבא, היה אומר, דיינו מלכה משיחה. זהו מלך המשיח. אמר לו רבי יוחנן בן תורתא, עקיבא, יעלו הסבים בלחייך, ועדיין דוד לא בא. יעלו הסבים בלחייך, זה ביטוי לא נעים, אפילו אחרי שתמות, והגופה שלך כבר יצמחו עליה הסבים בקבר, עדיין לא יגיע המשיח. אבל רבי עקיבא תמך בבוירת של בר כוכבא, הוא חשב שהוא המלך המשיח. אז מה התלמידים של רבי, אם רבי עקיבא תומך במרד של בר כוכבא, מה עושים התלמידים שלו? מצטרפים למרד, נכון? זה מתבקש. אז לרבי עקיבא הייתה ישיבת הסדר, והוא שלח את התלמידים שלו להילחם בשביל בר כוכבא. ומזה הם נהרגו, וכנראה בין פסח לעצרת היה איזו התקפה רומאית גדולה, ככה אנחנו צריכים כנראה להניח, וממה מתו 24,000 תלמידים במכה אחת? מהכישלון במרד. זה לא המגפה. מה צריך להגיד שהמגפה זה משל של חכמים. משל למה? למה הם מדברים על אסכרה? כי אמרנו, כי ממה, מה גורם למישהו למות באסכרה? לשון הרע. לא נהגו כבוד. כלומר, חכמים רוצים לרמוז לנו, כשהם אומרים שהם מתו באסכרה, חכמים רוצים לרמוז לנו שלמה התלמידים מתו במרד. למה המרד לא הצליח? המרד לא הצליח כי לא נהגו כבוד, זה בזה. זה דומה לכישלון של המרד של בית שני,
נכון? של המרד הגדול, אבל שם זה היה בגלל שנאת חינם. שנאת חינם זה כשהאידיאולוגיה שלך חשובה לי, ואני מתנגד לה, ולכן אנחנו במלחמת אזרחים. ולא נהגו כבוד זה בזה, זה כי אני חושב שאתה שום דבר. רק אני, כן, אני ועצמי ואין בלתי, אני חכם ואני יודע ואני מבין מי אתה. אז זה שונה משנאת חינם. זה בעיה, זה בני דודים, כן? אבל זה בעיה אחרת. אבל למה אתה לשון הרע? לשון הרע זה חלק, אני חושב, למדתי לשון הרע כי זה מה שהגמרא מסכת שבת אומר. שאסכרה זה לשון הרע. כן, אבל אני לא חושב שלשון הרע פה זה רק הוא סיפר עליו דברים רעים. אלא לשון הרע, כמובן הזלזול, מה זה לשון הרע? כשאני מרשה לעצמי לדבר עליך דברים רעים, מה זה אומר? זה זלזול, כן? זה אומר, אני הגדול ואתה כלום. אני מסכים, אני חושב שגם וגם. חטאים שקשורים בדיבור, נגיד ככה. לשון הרע זה הכוונה חטאים שקשורים לדיבור. מה זה אומר? מה אומר לא נהגו כבוד זה בזה בקונספט של המלחמה? באמת הזמן שלנו כבר ממש מתקצר. אני אספר לכם את הסיפור בעל פה, מי שרוצה יסתכל אחר כך במקור ח'. זה שהוא מספר, זה הציטוט ארוך מתוך התלמוד הירושלמי, שמספר על הימים האחרונים של ביתר. ביתר הייתה, ביתר היום, בגוש עציון, אתם מכירים את ביתר, ביתר הייתה המעוז האחרון של בר כוכבא. יש מחלוקת בין ההיסטוריונים אם הוא הצליח לשחרר את ירושלים או לא. יש לו מטבעות של בר כוכבא, מצאנו אותם בארץ, שכתוב עליהם לגאולת ירושלים. אבל לא בטוח הוא מתכוון להגיד שהוא רוצה לגאולת ירושלים, או שהוא באמת שחרר את ירושלים והוא כותב שנתיים לגאולת ירושלים. אז זה אנחנו לא יודעים. אבל בכל אופן, מה שאנחנו כן יודעים, זה שהמקום האחרון שהוא נלחם בו, איפה שתפסו אותו בסוף, היה בביתר, קרוב לירושלים. והירושלמי מספר שהיה שם קרב מאוד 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 קשה. החיילים הרומאים, 80,000 חיילים, או 80,000 זוגות של חיילים, או 80,000 של רק אלה שעושים את החצוצרות, אז זה אומר 200,000 חיילים, הרבה מאוד חיילים, הרבה מאוד חיילים. אנחנו גם יודעים את זה, דרך אגב, מההיסטוריה הרומאית, שהם שלחו לפה, היו כמה לגיונות שהושמדו, שלא חזרו, זה לא עזר לנו הרבה, אבל נתנו פייט לפחות, כן? באמרת בר כוכבא. מה קרה שם בימים האחרונים של ביתר? אז הירושלמי מספר שבר כוכבא היו לו כמה 200,000 חיילים גיבורים ישראלים, או אפילו 400,000 אולי, ומולם היה מצור והיה את כל החיילים הרומאים. והיה שם את רבי אלעזר המודעי, רבי אלעזר המודעי, שהיה מתפלל עבור בר כוכבא. ובזכות זה אדריאנוס לא הצליח לכבוש את ביתר, ככה אתם יודעים שם. אדריאנוס כבר רצה להתייאש, אמר טוב, עזוב, זה גדול עליי, אני הולך. נעשה איזשהו הסכם ונעזוב את העסק. והיה שם קוטי אחד, אומרת הגמרא, היה שם גוי אחד, שאמר לאדריאנוס, אני אסדר לך את זה. אני אסדר לך את זה. אמר לו, אוקיי, בסדר, תלך. הלך הקוטי, נכנס דרך הביוב לתוך העיר, ויצא בתוך, נכנס מהתעלות של הביוב, ויצא בתוך ביתר. הוא הכיר את העיר. הוא יוצא בתוך ביתר, והוא הולך לאלעזר המודעי. אלעזר המודעי עומד, מתפלל. והוא מתחיל ללחוש לו באוזן. עכשיו, אלעזר המודעי היה שקוע בתפילה, הוא לא שם לב. אחרי זה, הולך... זה דומה לכיבוש של ירושלים, אני יודע דוד המלך, שיואב בן צוריה נכנס דרך הפיר, דרך נער התיכון, מתוך ירושלים, ככה נצחוק. נכון, נכון, יפה מאוד. יפה מאוד, יש הכוח, נכון, זה דומה קצת באמת הסיפור של הכניסה דרך הביוב. אז באמת, אז הוא נכנס דרך הביוב, והוא יוצא שם בזה, והוא ניגש לרבי אלעזר המודעי בביתר, ומתחיל ללחוש לו, הוא לא אומר לו כלום בעצם, סתם לוחש לו שקיעות על האוזן, בסדר. אחרי זה, האנשים של בר כוכבא תופסים את הגוי הזה שמסתובב שם בתוך העיר, אומרים לו, מה אתה עושה כאן? אומר להם, אדריאנוס שלח אותי לדבר עם אלעזר המודעי, ואני עושה ביניהם דיל. עכשיו צריך להבין משהו. כולם שם מסתובבים עם קביעה גדולה מהמלחמה של הבריונים נגד רומא, נכון? כי מה קרה שמה? תלמידי חכמים רצו להיכנע לרומאים. אז יש איזשהו חשדנות באוויר. בר כוכבא שומע את זה, הוא קורא ללעזר המודעי. ללעזר המודעי, הירושלמי אומר, הוא היה דוד שלו. הוא קורא ללעזר המודעי, הוא אומר לו, מה אמרו לך ומה אתה אמרת לו? המודעי לא אמר לי כלום, לא יודע, לא שמעתי שום דבר.
שומע את זה בר כוכבה, הוא אומר לו, יאב לאחד באות בקטלי. אז בר כוכבה שמע את זה, הוא לא האמין לאלעזר המודעי, נתן לו ביתה והרג אותו. נתן לו ביתה והרג אותו. מיד יצאת בת קול ואמרה, הוי רואי האליל עוזבי הצון, חרב על זרועו ועל עין ימינו, זרועו יבוש תיבש ועין ימינו כהות יחה. אתה הרגת את רבי אלעזר המודעי, זרועם של ישראל ועין ימינם, לפיכך זרועו של אותו האיש, כלומר של בר כוכבא, יבוש תיבש ועין ימינו כהות יחה, נלכדה ביתר ונהרג בן כוכבא. עכשיו, מה הסיפור הזה בא לספר? מה קרה? למה זה התפרק? זה לא שנאת חינם כמו שהיה, זה לא מלחמת אחים. בר כוכבא פשוט לא שמח על אלעזר המודעי. הם לא הצליחו לשתף פעולה אחד עם השני. לא נלחמו אחד נגד השני, אבל בר כוכבא לא שמח עליו. לא האמין לו. אם הוא היה מאמין לו, שהקוטי לא אמר לו, הם היו איזה שטויות. הוא לא האמין לו. בר כוכבא, מה הייתה הסיסמה של אומר התלמוד הירושלמי? בר כוכבא אמר לקדוש ברוך הוא, לא, אל תעזור ואל תבייש. תן לי, אני אעשה הכל. בר כוכבא, הוא כל כך לא סומך על אף אחד, שאפילו הוא לא סומך על אלוקים. הוא סומך רק על עצמו. עכשיו, במובן מסוים שזה דבר מאוד יפה. הנה, בן אדם שעומד, לוקח אחריות. אפשר להבין למה זה קרץ לרבי עקיבא, נכון? זה קצת דומה לרעיון של רבי עקיבא, בן אדם שבגיל 40 עומד, והוא לומד לבד, הוא עושה הכל לבד, הוא מבין לבד. אבל הבעיה של בר כוכבא זו אותה הבעיה של התלמידים של רבי עקיבא. הם לקחו תכונה טובה של השאיפה להצטיינות, להצלחה, לאחריות, לעצמאות. אבל אתה לוקח את התכונה הזאת עד הסוף, אתה שוכח את הקדוש ברוך הוא, אתה לא סומך על אף אחד, אתה לא מכבד אף אחד חוץ מת עצמך, ואז מה קורה? הכל נהרס. הכל נהרס. זה הסיפור של בר כוכבא, זה הסיפור של בני רבי עקיבא. זה אותו סיפור. אפשר לספר את הסיפור הזה בצורה לאומית, אפשר לספר את הסיפור הזה בצורה של תלמוד תורה, אבל זה תמיד אותם תכונות. השאלה היא, האם איננו צרה אחד בשני? כלומר, שאני פועל לבד ואני לא סומך עליך ואני לא מוכן לשתף איתך פעולה, או שאנחנו אומרים, אני צריך אותך. בלימוד תורה אני צריך אותך, בשיתוף פעולה לאומי אני צריך אותך, עכשיו זה לא פשוט, אני צריך אותך, אני צריך להתחשב בדעתך, ברגע שאני, אם אני מודה שאני צריך אותך, יש לזה הרבה מחירים, אולי אני מודה שאני לא הכי חכם בעולם, שאני לא הכי מוצלח, אני לא יכול לעמוד לבד, דורש הרבה צניעות. עכשיו לרבי, חסוך חילה, שאף אחד לא יבין, זה לא נכון, רבי עקיבא היה לו את זה, די שהיה לו את זה, אבל התכונה שרבי עקיבא לימד, היא תכונה שאם אתה לא מאזן אותה עם הרבה מאוד צניעות, היא עלולה להביא לזה. הביקורתיות, ההפעלה של השכל, החשיבה העצמאית, אם אתה לא מאזן את זה עם הרבה מאוד צניעות, אתה מאוד בקלות יכול להגיע ללא נהגו כבוד זה בזה. ולכן, הזמן שלי, אני כבר בעשר דקות עובר את הזמן, אז ממש רק במשפט אחד. מה התיקון שרבי עקיבא, איך רבי עקיבא מלמד את התלמידים השניים? מה הוא מציע להם? 5 דקות. מה רבי עקיבא מציע לתלמידים השניים? רבי עקיבא מציע לתלמידים השניים, תראו את מקור ת'. ואהבת לרעך כמוך. רבי עקיבא אומר, זה כלל גדול בתורה. נכון, כולנו מכירים, אבל זה לא הספיק. בן עזאי, שהיה קצת צעיר מרבי עקיבא וראה את כל הדבר הזה, בן עזאי אומר, זה ספר תולדות אדם, ביום ברו אלוקים אדם, בדמות אלוקים עשה אותו, זה כלל גדול מזה. אז אומר רבי עקיבא, ואת אחר כמוך זה יפה, אבל על מה זה עומד? סתם ואת אחר כמוך זה לא יעבוד. אתה יודע על מה זה צריך לעמוד? אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את הרע שלך, והרע שלך הוא בצלם אלוקים, אם אתה מאמין שיש התגלות אלוקית, נכון? מה זה להגיד ש... אם אני אומר שאתה נבראת בצלם אלוקים, מה זה אומר? זה אומר שכשאני מכיר אותך, אני מכיר משהו מהקדוש ברוך הוא, נכון? אז אני לא יכול לחשוב שכל החוכמה אצלי. כי אם גם אתה בצלם אלוקים, גם אתה בצלם אלוקים, אז זה אומר שגם אצלך יש משהו, נכון? אומר בן עזאי, אתה חייב לתמוך את
ואהבת לערכה כמוך, בהכרה שבצלם אלוקים עשה שם את האדם. איך אני יודע שרבי עקיבא קיבל את דעתו? כי במסכת אבות כתוב בשם רבי עקיבא, רבי עקיבא היה אומר, מקור אחרון, נסיים בזה, רבי עקיבא היה אומר, חביב אדם שנברא בצלם, חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר, בצלם אלוקים עשה את האדם. זה לא בדיוק הפסוק של בן עזרא, זה פסוק דומה מאוד. חביבים ישראל שנקראו בנים למקום, שנאמר, לחיבה יתרה נודעת להם שנקראו בנים למקום, שנאמר, בנים אתם להשם אלוקים. אז רבי עקיבא בא ואומר, כן, אתה צודק. את האהבה לאדם, האהבה לרע, האהבה לבני ישראל, צריך לחבר להכרה בצלם אלוקים שיש באחר. אז זה הלימוד, כן? איך נוהגים כבוד זה בזה? אם אתה מאמין שיש משהו שאין אצלך, אני צלם אלוקים, נכון, אבל גם הוא צלם אלוקים. כי הקדוש ברוך הוא גדול מכולנו, והוא חילק את הצלם אלוקים, כן? בין כל בני האדם. הוא חילק את הבנים אתם למקום בין כל בני ישראל. אז אתה לא יכול להיות לבד. אתה חייב להודות שאתה צריך את השם. זה השיעור שלימד רבי עקיבא את התלמידים השניים, ולכן הם היו יכולים לנהוג כבוד זה בזה. אנחנו צריכים עוד ללמוד את השיעור הזה הרבה פעמים כנראה, אנחנו כבני אדם ואנחנו כעם, צריכים ללמוד את השיעור הזה עוד הרבה פעמים, את הצורך שלנו לקבל את השני, את הצורך שלנו להבין שיש, לא אומר שאני חייב להסכים לכל מה שהשני אומר, אבל זה אומר שאני חייב לכבד את השני ואת מה שהשני אומר. אז זה השיעור של היום התלמידי רבי עקיבא בספירה, ואנחנו בעזרת השם בשבוע הבא, כמו שמעתי, אני מקווה לעבור מימי הספירה, מימי תלמידי רבי עקיבא, לתקופה יחסית, התקופה החדשה, לרבי יוסף קארו ורבי משה איסרליש, והיחסים ביניהם, וזה יהיה בעזרת השם, איך תלמידי חכמים מכבדים זה את זה, בעזרת השם בשבוע הבא. כל טוב. תודה רבה, כבוד הרב. תודה רבה. כל טוב, לילה טוב. תודה רבה.